אפשר לראות? חכי. לא, עצור. אחי. לא, עזוב אותי איתך. כתבתי לה לזה שלא תחי לבד, אז תעשה גיל, לוקח אותה מהשש שלה. ואז ב-10:50. ב-8:50 בערב, מבינה שקשה, סדה שהיא בקניות, זו קלה של להביא, ואומרת לי אחרי זה, הסורה, צייה, שלא נדבר, זו הגישה שלך. ואז ראי שהיא נלבד, אז אמרתי לה איוש. לפני שנזכרת עכשיו להגיד לי, את זה, סיונים, רואה שהיא בוא יפריעו, זה שיש עליה, לא יודע, לא היה לי זמן לענות לה, עבדתי. בכלל קוף, כותבת, תירגעי, מה קרה? עכשיו את מאמינה? צריך לעשות את הפיתות על אש? כן, צריך. בסוף כאילו? מה אתה רוצה? לא יודעת, עד שיתפנה שם. הם הפשיטו. יוסי תחייב. יוסי תחייב. מהמפגרים. יוסי תחייב. זה וידאו. יש לך טלפון, למי יש טלפון? לא, נותנים. לא, די. וואי, התגלת את כל השטויות הספוקות שלך, אה? גם שם אתה עושה את זה? לא קרה לה? שמה חופשי. מה עם הזה? יוסי. מה עם הזה? פשוט הוא דיבר איתי. וואו, קבל שכחנו, יאללה. אני לא אמרתי לו, אמרתי בעזרת השם שיהיו לי ילדים, אתה אמר לי שיהיו לך ילדים, אמרתי לו אני לא צריכה כרגע. אני לא צריכה ילדים, שיהיו לי נכדים. טוב, קח אותה. אני בא לוקח את הפתיחות. אלנו, את באה אל הים? יאללה, גדה. מה קורה? אחד. בסדר, גם זורם. יאללה, תבוא. מה, אתה בסטודיו? תקשיב, 75 כזה. וואלה, זכית, אחי. לא תראה הרבה נשים ככה לוקחות על עצמן את המון. יוסף, מה קורה? וואלה, אחלה, אחי. זה הצנם שלנו הערב. עשית עבודה או לא? מה? לא. עוד לא. עדיין לא. חפש נהג, יש לך נהג הצעה? נהג של מה, נהג משאית? ב', הלוואי משאית, נהג ב'. בית? בית קשה, טוב בית. שלא תקנה, זה לא תשמע, בשר ונרגילה. זה כיף. אם אני צריך שום דבר, כאילו, מה שאני אשמע אני אגיד לך. אני אותו דבר, אני גם. יוסי, בירה רוצה? אביל, תפסיק לאכול, נו. כמו הצלם של נהג, אבל אתה... בירה? כן. כן. כמו הצלם, אתה מתפקד. לא הבנתי. תפקד על תקן הנרגליסט. וואו, באת, לקחתי פסטנקה. אדום. אני יודע כל מיני דברים ברוסית. עוד אחד. לא, מאוקסנה בדימה. יש את היהדות איזה באס, המון שלו בא, אני לא יודע מה זה אומר אפילו. הוא גם לימד עם כללות שאני זוכר. זה קשה שתעשו את כולם, אתה מבין? בהכנה היה אני. שלי בא, חברה שלו. שלי! שלי! אני חופר. איפה היא? מה, לזה? קנית לה כזה? יש לה אייפון 7 כן, אמרתי שקנית לה כזה, וואי, וואי, מספיק, נגמר יום העצמאות, לכבות את האורות. חזק. הגדולה שלך גם רוצה את זה, אה? שלי! זנה, אתה זוכר. וואי, מדהים. שלי! אני לא מבין למה לא היה לנו דבר כזה. נכון. זה דבר מגניב. הבת שלה, כן, הבת שלה. לא מבין הבת שלה איך לנו לא היה דבר כזה מילדים. אחי, זה נהיה דבר מדהים. אחד הדברים מסוכנים. ברור. ברור שזה מסוכן. שלי, בואי להגיד לכולם שלום. יש הוראה שרק מגיל 16. אסור, כן, כן. מגיל 16. מה, חברה שלך בעונש? שערי בפינה! אוי! או, כזה יפה. תראה את זה נכון. אני רוצה מים. רוצה מים? בואי. יש בירה, רוצה בירה? כן. אמא לא רואה. וודקה. אבל אבא רואה. ישר וודקה. יופי, תביא לי שם מים. אבא מרשה הכל.
כן, זה חברה או... חושך, לא רואים כלום. איפה הבובה שלה? אני רוצה לראות הבובה, מה? איפה הבובה? שלי, למה לא לקחת בוניה? דני, בוא תעלה על זה, דני, בוא תעלה. אני לא יודע, אחי. בוא תחזיק אותי, אבל. בוא. אני מצטרף אותך. לא, אני רוצה להחזיק אותך קודם. אוהד. לא, עם דבר הזה צריך קסדה ותאמין לי. אתה רוצה? יש לי קסדה באוטו. איך זה עוצר? אחורה זה עוצר? דני, יש לנו עבודה איך זה עוצר? ככה שעושים? דני, אנחנו צריכים לסיים את היום הזה. למה הוא נוסע זה דבר אחורה? מסוכן, דני. אוקיי, ככה אני צריך להיות? אל תעשי לנו פוזות, גם אנחנו יודעים. ראית סרט וואו, פה בוא'נה, זה בצד? מפחיד. זה מפחיד, תזהר, זה... מה קרה לך? אני ישר נופל. דני, מחר יש לנו עבודה, מותק, שב בשקט. בוא, מחר אין, מחר, יום ראשון. מחר שישי, תעלה. לא, אל תעלה. אוקסנה תקנה לה חדש, אמא תקנה לה חדש, בסדר? ואיך זה עושה ברקס? אתה עומד אין באמצע. ברקסים. ברקס זה אמצע. אין ברקסים. יש איזה ברק. אבל אם אתה נותן חזק קדימה... תקרא. אני אסביר לך. אתה רואה קיר, זה ברקס שלך. אין איזה ברקס? הוא רק כל הזמן נוסע ברגע שאתה שם את הרגל? אז מה טוב בזה? איך עוצרים? הנה, כל הזמן נוסע. כי אתה הזווית של הרגל. בוא תעשה, תעלה עליו, מתן. עכשיו אני. לא מסתדר עם זה. אתה בזהירות. יש פה אדום. לא, בזהירות. האמת, ממש מסוכן דבר. בטח, יש לי אחד ממשפחה שלנו נפל. איך יודעת? האמת שאלה טובה. קנינו ישר, היא... זה בטח נסתר לפני. זה לא עובד. קנינו לה ואמרנו, את נסעת ליד הבית. בחנות גדולה. לא, הוא השני, הראשון... מה זה הדבר הזה? סיים הבלוז. השלישי. זה שלך. תביא את המצית שלו. כולם רוצים שאני אעשה את המוזיקה שלי, כאילו דחיל רבי, זה בן אדם השלישי. לא, בשביל הקטע. ואמא שזה בן אדם השלישי. בשביל גם העצבים. אתה, גם אתה תמו. בשביל העצבים. מה אתם רוצים לגמור אותי? מה אתם רוצים שאני אתחיל מכות בסוף אלה? זה בכלל לברח הביתה בסוף. גר אותו פעם, הוא לא אז יסתגל, הוא לא סובל את המוזיקה. הוא מסתגל. שים אותה. אני אשים לך מה שזה רגע שעה. يعقوب معنا وعدنا ليلى بهارم راكدو كريم كيف عود كيفن لا ليلى بهارم راكدو كريم كيف عود كيفن لا ليلى واللي خاها يمكي تنوسي حاير دنتي سملي حر لا ليلى ישראל מה משל אותם לה לילה בהרים רקדו כלים גבעות כבני צאן לה לילה בהרים רקדו כלים גבעות כבני צאן לה לילה לך היום כי תנוסי חייר דנתי סמלח לה לילה משהו תימני שהקים להקה אחרת
את היהודה לקודשו, ישראל מה משל אותם,